תלחץ לו יד. תראה, תלחץ לו יד. בניצחון האחרון של הפועל לכם פה בבלומפילד, מי יבקיע את השער של הפועל הניצחון? מה אתה עושה? אלה עכשיו עוברת אליך הפועל, מי עמד בשער של ביתר? יפה. מי השוער השני של ביתר? עכשיו או לפני, אני יכול להגיד. עכשיו, 1-0 להפועל כרגע, נו. עכשיו דלוי הפותח והשני רוי, רוי המענות. ג'וני אספריה פותח. יפה. אספריה פותח. מי השחקן האחרון של ביתר שקיבל אדום נגד הפועל? דגני. לא, קלטינס. קלטינס? הוא אחד אפס שלב. מי האחרון של הפועל שקיבל אדום נגד ביתר? סלים תומה. עוד לא נולדתי, איזה סלים תומה, נו? אתה יודע? זה לא רמז, ילד. לא, מייקל עולה. למה, אתה יודעת את זה? בוא נראה מי ניצח. מתי הפעם האחרונה שהקבוצות נפגשו בגביע? שקט פה כולם. כל אחד יענה בנפרד. אתה ראשון. תענה. מה התשובה שלך? 2005. לא, 2011, הוא ענה ראשון. יואו! יואו! 2-1 להפועל. Hey, what are you doing?